4,000 ילדים בישראל נאלצים לפגוש את אחד ההורים הגרושים רק תחת פיקוח של מרכזי קשר. הנה כמו בתמונות, שאלה תושב הצפון לקבוצת אבות גרושים בפייסבוק. מטבע הדברים אי אפשר לראות את הפנים, אבל אפשר לראות משהו מהחיבוק ובעיקר גם את הכאב בסיטואציה הזאת, ולשאול מדוע זה קורה בעיקר לאבות גם במקרים בהם אין סיבה להרחיק אותם מהילדים. גיל רונן, יושב ראש תנועת המשפחה איתנו. גיל, שלום. שלום רב. קודם כל, לתיעוד הכואב הזה, נאמר רק, ביקשנו וקיבלנו את אישורו של אותו אבא להראות את התמונות האלה, כמובן, מטושטשות, ואת הסיטואציה הבאמת כואבת הזאת. מה זה כואבת? זה, במקרה התמונות האלה, לא יודע אם שמתם לב, אבל יש שם ברקע מתנות, עטופות. זאת הייתה יום הולדת השלוש של הילד הזה. של הילד. והוא כבר שנתיים רואה את אבא שלו פעם בשבוע תחת פיקוח במרכז קשר. עכשיו, מה זה מרכז קשר? זה באמת בלי הגזמות, זה מתקן עינויים. זה מתקן עינויים, זה עינוי. אתה יכול לענות בן אדם בלהוציא לו את הציפורניים מהמקום, ואתה יכול לחבות עליו סיגרות, ואתה יכול למנוע ממנו לפגוש את אבא שלו, ולגדול עם אבא שלו. וזאת החלטה של בית משפט לענייני משפחה, שקובע את הסדרי הראייה של הילדים, שהוא מאפשר לאבא לפגוש את הילד שלו רק במרכז קשר כזה? נכון, וזה נשען בדרך כלל על ההמלצות של העובדות הסוציאליות. ומבחינת התקנון של העובדות הסוציאליות, לא צריך להיות אפילו חשד לאיזו התעללות של האבא בילד או משהו כזה. מספיק שהגירושין מוגדרים כגירושין בקונפליקט גבוה. וזה מספיק בשביל להצדיק דבר כזה. וכאמור, יש יותר מ-4,000 ילדים שככה מדי שנה הם רואים את אבא שלהם, נתקן, הם רואים את אחד ההורים, וביותר מ-90% מהמקרים זה האבא. כן, טוב. בוא נראה קטע מסרטון, ואחר כך נאמר עליו עוד כמה מילים, סרטון שאתם, תנועת המשפחה, הוצאתם, הנה. כן. זה סיפור שהופך יותר ויותר נפוץ. יוני הוא אבא מסור שמעורב מאוד בגידול וחינוך ילדיו. יום אחד, במסגרת תהליך הגירושים, הוא נזרק מהבית וילדיו מורחקים ממנו. בגלל תלונה של גרושתו, שמתבררת אחר כך כתלונת שווא. למרות שיוני חף מכל פשע, הוא מקבל בסך הכל 60 דקות, 3,600 שניות בשבוע, לפגוש את ילדיו האהובים. ילדים וילדות שגדלים ללא אבא מעורב בחייהם, חשופים פי כמה לסכנות השונות. החל מנשירה מלימודים, דרך שימוש בסמים קשים, ועד לפשיעה וזנות. כמה צפיות גיל היו לסרטון הזה ברשת? יש כבר יותר מ-300,000. יותר מ-300,000. ביוטיוב ובפייסבוק ובוואטסאפ, זה גם רץ חזק, אבל אי אפשר לדעת כמה. אבל גילית משהו מעניין לגבי הפילוח, נכון? שמי שצופה בסרטון. תראה, אנחנו גם נתנו לזה קידום מסוים של עצמנו, ודחפנו את זה לגילאים של 21 פלוס, כי תיארנו לעצמנו שמתחת לגיל 21, נושא גירושים, זה לא מעניין. כן. ומתברר שחצי מהצפיות היו דווקא מתחת לגיל 21, ושליש מהצפיות היו עוד מתחת לגיל 17, בין גיל 13 ל-17. כאשר הפילוח שם, בין הבנים והבנות, היה פחות או יותר שווה, עם יתרון מסוים לבנות דווקא. בגילאים היותר מבוגרים, זה יותר מעניין את הדברים. כלומר, אפשר להניח שמדובר בבני נוער, ילדים לפעמים, שמתעניינים בסיטואציה הזאת, כן? שהם חווים. אני חושב שזה נתון נורא טרגי, כי זה מראה לך שיש פה דור שלם, שגדל בפחד ובכאב, או ממה שכבר קרה עם ההורים שלו, או ממה שהוא פוחד שעלול לקרות, כי הוא רואה מסביבו מה קורה, והם חיים בתוך תופת. ובשני משפטים לסיום, גיל, מה הסיכוי שהדבר הזה ישתנה? זה נמצא באיזשהו דיון? יש שני חברי כנסת שלפי דעתי, אם הם ייקחו את זה על עצמם, את הנושא הזה, הם יכולים לעשות פה מהפכה. זה קשה, אבל זה אפשרי. אחד זה יואב קיש, הוא אחראי עכשיו על ועדת הפנים. ועדת הפנים מפקחת על המשטרה. הוא יכול לבוא ולהתחיל לדפוק על השולחן, כמו שהוא דפק על השולחן עם חזקת הגיל הרך. כן. ולדרוש שינוי, כי בסך הכל דרוש פה שינוי, לא חקיקתי, אלא רק בנהלים של המשטרה, שיתחילו להעמיד לדין מי שמגישות ומגישים תלונות כזב, כי זה חלק גדול מהמשטר האימים הזה. ודבר שני, יפעת שאשא ביטון, שהיא חברת כנסת מוכשרת מאוד, והיא לא מספיק, לדעתי, התביעה את חותמה עדיין, והיא אחראית על הוועדה לזכויות הילד. לצערי, כרגע הוועדה לזכויות הילד זה דווקא הוועדה שמשרתת את הממסד הזה שעושה את הדברים הרעים. אוקיי. אבל אם היא תחליט לעשות, נהפוכו, לקראת פורים, אוקיי? אז היא יכולה לעשות פה דבר מאוד גדול, זה קשה. אבל החיים קשים, מה, ואם הם לא יעשו את הדברים האלה, אז מה אני אגיד לך, אמיר? אז הנה הצפנו את הסוגיה הכאובה הזאת. נקווה שישתנה ונמשיך לעקוב בעזרתך. גיל, תודה. לילה טוב. תודה.